כבד להזמין את הרב הגאון הרב צבי כהן, רבה של שכונת קריית משה וראש מוסדו דוד בן איש חי. מוריי ורבותיי, שבוע טוב ומבורך. ברשות הרבנים שליטה, כל אחד יכול לדבר מעלתו. יש הרבה רבנים ברוך השם, תלמידי חכמים, אברכים, יהודים יקרים וחשובים, כמובן המובילים כאן את כל הסיפור. לא יודע מלאכי, כולם אוהבים, כולם ברורים, כולם קדושים. הרב אלדד והרב אבנר אקווה שיזמו והוציאו לפועל את האירוע הזה המפואר, כמובן בחסות ראש העיר שלנו מתן דיל השם חיו ושמרהו, וכן לכל העוזרים והמסייעים כמובן, אחי ורעי. לדבר על הרב עובדיה זכר צדיק וקדוש לברכה, יכלה הזמן והם לא יכלו. כל כך הרבה ספרים נתחברו עליו, כל כך הרבה דברים נאמרו במשך השנים, ממש, ועדיין היד נטויה, ועדיין אפשר לדבר ולומר ולהוסיף כהנה וכהנה. אז מה לומר ונדבר אחי ורעי? אני חושב שאחד הדברים הנפלאים, אחד הדברים החשובים ביותר שהוא הנחיל לנו, בלי לומר, האישיות שלו היא שהקרינה והצילה מהודה ומהדרה על כל עם ישראל. האישיות הזאת באה לידי ביטוי בדבר אחד יסודי עד מאוד, פרשת השבוע. אומר הקדוש ברוך הוא אברהם, לך לך מארצך וממולדתך מבית רקע. וילך אברהם כאשר דיבר על השם, זה המשפט. אברהם הלך כאשר דיבר עליו השם. כל ההבטחות הטובות, כל ההנאות, כל אותם דברים נפלאים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו לא דיברו אליו. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. זוהי הנקודה. זוהי הנקודה שמרן זכר לברכה שם לנגד עיניו. שמענו את כל הסיפורים על אהבת ישראל, על ההשתתפות בצער של כל יהודי ויהודי, על ההתגייסות, מה שנקרא, לכל אדם ואדם ישראל, וכאשר הוא היה מצטער ובוכה ומצר כפי שנאמר כאן. כל הדברים האלה מהיכן הם נבעו? מה השורש שלהם? דבר אחד, כאשר דיבר על השם. אם אנחנו מה שנקרא ניקח את הנקודה הזאת, כאשר דיבר על השם, מזה זה נובע. פירושו של דבר, כל ישעו וכל חפצו ורצונו של מרן, מה השם אלוקיך שואל מעמך? לצערנו הרב, היום אנחנו כולנו, רובנו, עוסקים בלשרוד. אנחנו עוסקים ומשתדלים ועמלים ויגיעים על לשרוד, על החיים הגשמיים שלנו. חיים הרוחניים כאילו נמצאים קצת בצד, שוליים כביכול. פרה לא כך היה, אלא כל ישעו, כל מה שרצונו, כל החשק שלו, כפי שהתבטא כאן הרב אוריאל בוסו, כן, השם החי ושמרהו, אם אין לו אפשרות ללמוד, למה לי חיים? כל רצונו התורה הקדושה, ומכיוון שכך, זה היה קו המנחה שלו, בכל דבר. והתורה הקדושה מצווה על כל אחד ואחד מישראל להשתתף בצער הזולת, להיות מה שנקרא שותף, ולעזור ולתמוך ולסייע, ולהגדיר ולהפיץ תורה, ולזכות את הרבים. כל הדברים האלה שהרב זה צדיק קדוש לברכה עשה, ופעל ויסד, כל הדברים מביאים מהתורה. ראיתי שהרב מזוז כתב, שאני אתלכן, מרן היה חייב להיות. אם מרן לא היה כאן בעולם, לא היה כלום. לא היה כלום. העולם היה מתדרדר. כך הוא כתב. באחד הכתבים שלו הוא כתב ש200 שנה לא היה ענק כמותו. כפי שהזכיר. אנחנו רואים את זה. הדבר הפשוט ביותר, הדבר ההוכחה הפשוטה ביותר, פשוט ראינו מה שנקרא את ההלוויה שלו. כמיליון איש. זה לא היה בהיסטוריה, אני לא מכיר דבר כזה, לא שמענו גם כן בכלל דברים כאלה. הדבר הזה הוכחה ביותר, יתרה מזאת.
בכל מקום, נשיאים, מלכים, בכל מקום בעולם, הרכינו ראשם לברכה, כיבדו אותו, שטיחים אדומים וכן על זה הדרך. זה באופן ברור בעליל מוכיח את גדולתו של המרן בכל התחומים. חן וחסד היו, כמו שאומרים, תמיד זה מה שגרם לו, כל הדברים האלה. אחי ורעי, אנחנו צריכים פשוט לדעת, זוהי הנקודה שאנחנו צריכים לאמץ אותה. זה מה שהוא הביא לנו באישיות שלו. לשים לב רק מה הקדוש ברוך הוא שואל מאימה. מה השם אלוקיך, כפי שאמר הרמח"ל בהקדמתו, יסוד החסידות בשעה זו, אני ידע מה חובתו של אדם בעולמו של הקדוש ברוך הוא. זה בעצם, כל הדברים האחרים הם אמצעים, הם שוליים. לא להפוך את הקבע לעראי ואת העראי לקבע חלילה. אלא הקבע זה מה שנקרא דברים רוחניים. מה הקדוש ברוך הוא של ממך? וזו הנקודה החשובה ביותר, שיש לה השלכות על כל העולם כולו, ועל האדם הכללי, על הכלל ועל הפרט כל אחד ואחד בעצמו, את השלווה, את השקט, את ההצלחה, את הברכה, את כל הדברים הטובים, הם למעשה צומחים, נולדים, פועל יוצא מכל ההסתכלות הזאת, מכל הראייה הזאת, איך להסתכל לעולם. יהי רצון שנזכה בעזרת השם יתברך, שאורו של מרן יאיר לנו בעזרת השם יתברך, ויהיה מליץ יושר בעזרת השם בעולם הזה. אנחנו כל כך היום זקוקים לרחמי שמיים גדולים על כל המצב מה שקורה, ונזכה בעזרת השם יתברך שהקדוש ברוך הוא ילחם לכם ואתם תחלשו כמו שכתוב בפסוק, בעזרת השם יתברך כל השבויים ישובו לביתם בריאים ושלמים בעזרת השם יתברך, וישראל ישכון לבטח, ובא לציון גואל במהרה בימינו אמן ואמן. שבוע טוב לכולם, ברוכים הבאים. אני רק רוצה לבשר לציבור הרחב שעדיין כנראה לא מודע לזה. הקמנו ברוך השם קו ההלכה על פי פסקי מרן רבנו עובדיה יוסף, וזה הזמן והמקום להודות לכל הרבנים שהצטרפו לקו ההלכה. מהשעה 9 בבוקר ועד השעה 10 בערב הקו ההלכה פתוח לציבור לשאלות בהלכה. המספר טלפון שלו מפורסם של הלשכה שלנו 0831311029, יש בחוץ לוחות שנה, שם מופיע הטלפון. אני מנצל את ההזדמנות דווקא בהילולה כדי להודות לרבנים על הרתמותם, ועדיין כל רב שירצה להצטרף אלינו בשמחה ובטוב לב.